ראש חודשים. ראשון הוא לכל חודשי השנה. כפילות. ראשון, ראש וראשון. ראש חודשים. ראשון הוא לכל חודשי השנה. אז זה לא יכול להיות אותו דבר. פרשת בו. מסביר הרב ז"ל במדבר שור דרוש א' עמוד י"ח במה מיוחד חודש ניסן מכל החודשים. ניסים. אפילו ניסן, לא דומה לניסים. ניסים. אבל זה לא קשור. כי השמות עלו מבבל. בתורה לא כתוב ניסן. חודש הראשון שלי. יש כמה חודשים עם שם בתנ"ך. חודש האביב. ניסן, חודש בול, הדר, חודש זיו, אייר, ירח האיתנים, תשרי. החודשים עלו מבבל, כולל תמוז, שזה לא מי יודע מה, נשים מבכות את תמוז, הרמב"ן על הפסוק הזה אומר, זה לזכור את הגאולה השנייה מבבל. למה אומרים חודש ראשון, שני, שלישי, ראש חודשים? לזכור כל יום, כל החיים שיצא ממצרים. אז גם צריך לזכור שיצאנו מבבל. אם כן, ניסן, בלי השם, זה חודש מלא ניסים. חודשים אחרים רגילים, טבע. הנס הוא מעל הטבע. הכל נס. גם הטבע הוא נס. השם פועל דרך הטבע ודרך הנס. אבל הנס הוא מעל הטבע. ולכן הוא ראש חודשים. הוא מעל כל החודשים. ראש זה יותר מראשון. ראשון, אדומים. כיסא ראשון, כיסא שני. תלמיד ראשון בכיתה, שני בכיתה, בסדר. אבל המורה הוא ראש, הוא עולם אחר. ראש זה יותר מראשון. הוא ראש חודשים. הוא חודש מעל כל החודשים, כי הוא ניסי. אבל עתיד לבוא, כל החודשים יהיו ניסיים. אז הם יהיו כבר שווים, אז הוא כבר לא יהיה ראש, אז הוא יהיה ראשון. החודש הזה לכם ראש חודשים, עכשיו. לעתיד לבוא, הוא יהיה ראשון, הוא רק יהיה ראשון, הוא ירד, או כל החודשים יעלו. כי לעתיד לבוא, תהיה הנהגה ניסית. עכשיו יש הנהגה טבעית, לפעמים נס, לעתיד לבוא, הנהגה ניסית. הכל יהיה נס. למה שלא הכל יהיה נס? יש היגיון שלא הכל יהיה נס? לא, אבל צריך עמל. כבר עמלנו שהכל יהיה נס. מה, אני צריך לסחוב מהמכולת? אני מבקש שיהיה פה, יש פה. מה, אני צריך לסחוב אספקה? אני אומר, אספקה.
הנה, כל הספקה מסודרת, מאורגנת וזה. למה לא? יד השם תקצר. כרגע צריך לעמול. וזה התפך תוך הלחם. ארורה אדמה ועבורך. נציב לטובתך. זה לטובתך שארורה אדמה. כי אתה צריך לעבוד קשה. וזה מחנך. אבל עתיד לבוא. בגן עדן. לא, הוא עבד בגן עדן, לא עובדה או לשמרה, אבל לא. לא ממש עבודה. ועצב תלדי בנים. לא יודעים לבוא בלי עצב. עתיד האישה ללדת בכל יום. זה משל. לא, לפי הרב קוק זה לא משל. גם יש פסוק. הרע ויולדת יחדיו. אותו יום נכנסה לרעיון, אותו יום יולדת. ומסרון ורעיון תשעה חודשים. אז יהיה לך הרבה ילדים. כל שנה 355 ילדים. תיכנס הביתה. שקט! איזה בלגן! רגע, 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 רגע. אבל איך אני אפרנס? אחרי 10 שנים, 3,000, ורבע איפה פעם עשה? אל תדאג. ריבונו שלם שדואג. שאשתך יולדת בכל יום, הוא גם ידאג שיהיה לך פרנסה. פרורבו? רגע, אבל איפה נכניס כל החבר'ה האלה? יש מקום, יש מקום. ובתחיית המתים, איפה נכניס כל החבר'ה האלה? אומר המדרש, עולמות אחרים. יהיו בעולמות אחרים. מה זה עולמות אחרים? אומר הרב קוק, כוכבים אחרים. החבר'ה יגורו על מאדים. יש מאדים? יש כוכבים, אי אפשר לגור שם. הם מגז. מאדים, אפשר לגור, קצת קר שם, בסדר. אנחנו לא נגור על מאדים. אנחנו לא זזים הישיבה הזאת. אפשר להקים סניף של הישיבה במדים. זה משהו אחר. אתה תהיה ראש ישיבה סניף א', ראש סניף א'. אם כן, עתיד לבוא, כל החודשים יהיו נסיעים. כל החיים יהיו נסיעים. והיה אור הלבנה כאור החמה. מזכירים את זה בקידוש לבנה. אור החמה, אור גדול וענק ודיר. לעתיד לבוא, יהיה אור הלבנה, קור החמה, כמו לפני מיעוטה. זה משל. מה, יהיה אור הלבנה, קור החמה, אנחנו פה נשרף. זה השמש, זה חם. זה מיליוני מעלות. כתוב. יאור הלבנה כור החמה, קידוש לבנה, כמו שכתוב, וביקשו את השם אלוקם ודוד מלכם. אז אני מבין שאור החמה זה אור השם, ואור הלבנה זה אור דוד המלך. אז השם מאיר, אור עצום, ואנחנו קולטים קצת. לפי מאמצים שלנו, אור הלבנה. נתיב לבוא, יאור הלבנה כור החמה. כל מה שריבונו שלנו משפיע עלינו, יהיה לנו. כן? אין כל חדש תחת השמש בימות המשיח. אבל אלה עולמות אחרים לגמרי. הרמב״ם מסכים שאחרי המוות יש נשמה בלי גוף. זה לא אנחנו. זה חדש. והרמב״ם גם מסכים שיש תחיית המתים. בעיקר אמונה. תחיית המתים זה חדש. אדם הוא מת, הוא חי. זה חדש. הוא מדבר על ימות המשיח. ימות המשיח, אומר הרמב״ם,
שום דבר, הלכות מלכים פרק י' בדרך א', שום דבר לא ישתנה ממנהג העולם. חוקי טבע, הוא קורא לזה מנהג העולם. גם בגמרא, מנהג העולם. ומה שכתוב גר זאב עם כבש, משל, אנחנו הכבש, הגויים. גם בפרק א', אל יעלה על דעתך שהמשיח חייב לעשות ניסים. לא, בר כוכבא לא עשה ניסים, וזה לא מה שהפריע לחכמים. ולכן, לעתיד רחוק. הרב אלכסנדרו אמר, יש סתירה אצל חז"ל. זה יהיה לעתיד לבוא, זה לא יהיה לעתיד לבוא. הוא אומר הרב קוק, אל תדאג. עתיד לבוא כל כך ארוך, יש מקום לכל הדעות. איזה לעתיד לבוא. אז, ראש, זה מדרגה, מעלה. ראשון, זה סידורי. לעתיד לבוא, יהיו החודשים, חודשים לבנה. קשורים אל השנה מצד החמה. שיהיה אור הבא מהשתדלות, נקבע לעצמו. אור הלבנה, זה אנחנו. אנחנו מתאמצים. הירח מתאמץ. הוא לא כל כך בדיוק מתאמץ. לפעמים יש הרבה אור מן השמש, קצת אור. הוא לא קבוע. עליות, ירידות, עליות, ירידות. כמונו בני אדם. לומד בישיבה, חוזר הביתה נופל, חוזר הישיבה עולה. לא הישיבה הזאת, כן, ישיבות אחרות. וכן הלאה. זה דומים לירח. השמש, מוצק, קבוע, כמעט. כשיש פה איזה שינוי קטן, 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 על פני השמש. יש קרינה מהשמש שמגיעה לפה, עושה שיבושים. בלאק אאוט. משתק את כל מערכת החשמל. זה קרה כבר. אמנם, יש לכדור הארץ שדה מגנטי שעוצר את הקרינה מהשמש. עוצר לו לגמרי, אחרי זה יהיה לנו קר, לא חושך. אם כן, הירח עולה, יורד, מתאמץ, כמנו, כמונו, בני אדם. אז לעתיד לבוא, הירח יהיה כמו השמש, כל האור, כל הקדושה, כל התורה. זה לשונו. הנה חודש ניסן נתעלה מכל חודשי השנה להיותו ראוי לניסים היוצאים מדרך הטבע ולפי דברינו הוא מצד כוח ההתאחדות הכללית הכללי שתלוי בו. חודש ניסן הוא כולל כל החודשים, אבי כל החודשים, כל החגים זכר ליציאת מצרים, אפילו שבת זכר ליציאת מצרים. ומצד זה מיוחסת הבריאה כמו כן אליו. עוד נחזור על זה. וכל חודשי השנה אינם במדרגה זו. הם לא מאחדים את הכל, הם לא שורש הכל, אבל עתיד לבוא, יתאחדו הלבנה וחמה. ויהיו כמו כן חודשי השנה כולם מאירים על ישראל וראויים להנהגה ניסית. ולפי זה, לעת עתה, עוד אין לניסן יחס עם כל החודשים, שיהיה ראוי להימנות עמהם על פי האמת במניין סידורי. מניין סידורי, 1, 2, 3, 4. אתה לא, זה לא אותו דבר. אתה יכול לומר,
כיסא אחד, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, אתה לא יכול לומר, פלורסנט אחד, כיסא שתיים, שלוש, זה לא אותו סוג. כי ראשון, ראוי להיקרא, ביותר שני, מיוחס אליו, סמוך אליו במעלה, דומה, קצת פחות, קצת יותר. וכיוון שהנהגת ניסן מתעלה על כל הנהגה, אין לייחס אותו לשאר החודשים, כי אם בשם ראש לכולם, מתנשא על כולם, ולא ראשון להם. אבל עתיד לבוא, אז יתאחדו כל החלקים. ויהיו החודשים שמצד הלבנה, קשורים אל השנה, שמצד החמה, שיהיה האור הבא מההשתדלות נקבע לעצמו. אור החמה של ריבונו של עולם, אור הלבנה של המאמצים שלנו. אז גם כן, תהיה לניסן המעלה. כי עדיין הוא יהיה ראשון. עכשיו הוא ראש, אז הוא יהיה ראשון. למה הוא יהיה ראשון? מפני שממנו התחילה הסיבה הכוללת, המאחדת, חדת את הכל, לבוא לכלל השלום הגדול הזה. כל החודשים יהיו ניסים, אבל הוא הראשון שהיה ניסי. אז הוא הראשון. אבל עכשיו הוא לא רק כולם ניסים, רק הוא ניסי. על כן נאמר, ראשון הוא לכל חודשי השנה, שגם יתר החודשים יהיו הסמוכים למעלתו. ושאין דברך רין מראש הכוח שראוי להתאחד, רק לא נמסר לבני אדם, מה שעשו ישראל גוי קדוש. אבל אתם יודעים, הוא הזכיר שהעולם נברא בניסן, אבל זה מחלוקת בגמרא. ראש השנה, פג', העולם נברא בניסן, העולם נברא בתשרי. מחלוקת. תוספות, אלו ואלו דברי אלוקים החיים. זה בתשרי עלה במחשבה להיברא, ולא נברא אלא בניסן. תשרי עלה במחשבה, ניסן נברא. מה ההבדל? כל זה מזכיר לנו מאמר. עלה במחשבה לברוא את העולם במידת הדין, ראה ריבונו של עולם שאינו מתקיים, ברא במידת הרחמים. תשרי מידת הדין. ידוע, יום הדין. פסח, לפי זה מידת הרחמים. מה זה קשור? יש שני אופנים לשפוט בן אדם, להסתכל על בן אדם, אישי או כללי. אתה פלוני בן פלוני, אישי, ואתה שייך לכלל ישראל, כללי. אם אתה לבד, אתה נידון, על פי מה שעשית. יש רשימה מדויקת, מה עשית, מה לא עשית, ואתה נותן על זה את הדין. אין חוכמות. אבל אם אתה שייך לכלל ישראל, יש הגנה. הכלל מגן עליך. מצד הסגולה הישראלית הכללית. והסגולה הישראלית היא תמיד בך. כמובן, זה לא סיבה לחטוא. זה רבי נחמן בן יהודה מסביר פרשת ניצבים, משרירות לבי אלך, משפוט הרב על עצמך, אני אעשה כל החטאים. למה? אומר רבינו, יש לי ביטוח לאומי מצד הסגולה הישראלית. זה נכון. מצד הסגולה אתה מוגן. הסגולה לא יכולה להימחק. היא כללית נשמתית. אלא אתה גם נידון באופן אישי על המעשים שלך. אבל אם היית רק נידון על פי המעשים שלך, שלום. כי המעשים שלך, בישיבה אחרת, הם לא מבריקים. בכלל, אתה חצוף אחד. השם ברא אותך לתקן את העולם, לעבוד את השם,
ובירכת ברכת המזון, מיליה מיליה, אתה מפוטר. נגמר. אין. אתה עושה עבירה. מה, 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 מה אתה עושה פה? מה זה פה גמח? מה זה פה ביתת הבחוי? אתה לא עושה עבודתך, אתה מפוטר. כמו בארצות הברית. מתקבל לעבודה, מר תומסון. מר תומסון, אנחנו מתחילים ב-8 בבוקר. הוא מגיע ב-8:05. מר תומסון. למחרת הוא מגיע ב-8:03. מר תומסון, החוצה. מה זה פה? צריך לבוא בזמן. מה זה פה? תפילת שחרית. לכן, אדם, הוא נידון באופן אישי על מעשיו, הוא גמור. ולא רק חטא אחד שהוא שחר ברכת המזון. חוטא וחוטא וחוטא וחוטא. מידת הרחמים, כלל ישראל, עם ישראל, סגולת ישראל, בנים אתם לשם. כלומר, הקידושין ל"ו. בנים אתם לשם אלוקיכם. אם נוהגים מנהג בנים, או גם אם לא נוהגים מנהג בנים. אמר רבי מאיר, אפילו לא נוהגים מנהג בנים, הם בנים. כמו הבן שלך, הוא לא מתנהג יפה. בוא הנה, בוא הנה, תחזיר לי את כל הכרומוזומים שלי. שנאמר, בנים שחלים. ואומר, בנים לא אמון בם, ואומר, בנים משריטים, ואומר, תחת אשר יאמר לא אמי אתם, יאמר בני אל חי. מה היא ואומר? למה צריך 4 הוכחות? בנים זכלים, הוא טיפש, הוא לא וזה, טוב, לא נורא, הוא בן. אבל אם הוא לא מאמין בשם, גם, לא אמון בם. טוב, הוא לא מאמין בשם, אבל הוא לא עובד עבודה זרה. בנים משחיתים. אוקיי, הוא בן, אבל הוא בן סוג ב'. לא. תחת אשר יאמר, לא מי אתם, בני אל חי. זאת אומרת, מצד הסגולה הישראלית, אנחנו מוגנים. אז ריבונו של עולם, אומרים התוספות, רצה לברוא את העולם בתשרי, מידת הדין. ברא בניסן. ניסים, הנהגה עליונה, רחמנות וכו' וכו'. זה הסברנו מדבר שור, דרוש א', עמוד י"ח. מאורות הראייה. חנוכה ופורים, עמוד ש"ד. כשהיינו במצרים, עבדנו את השם, כמו המצרים, כמו כל הגויים, דרך השכל. איך אתה רוצה שנעבוד? דרך השכל. שברנו את הראש, זה מותר, זה אסור, זה מוסרי, זה לא מוסרי, זה ישר, זה לא ישר, זה וזה. איך אתה רוצה? במצרים, ביציאת מצרים, קיבלנו תורה. אמנם לא מיד, בשבועות, בסדר, בסדר. בדרך. סופרים את העומר. נו, מתי מקבלים התורה? רגע, רגע, מכינים. דרך התורה. הארת התורה. שזה מדרגה הרבה יותר עליונה. זה לא שולל את השכל. אבל השכל, עם כל הכבוד לשכל, הוא לא יכול לפתור כל הבעיות, הוא לא יכול להבין את כל הסודות. הרב קוק, השכל הרציונלי הוא תלמיד קטן של השכל הרזי, הסודי. הוא חשוב מאוד השכל, אבל הוא לא כמו התורה.
כמה שיש לך שכל. בתורה יש יותר שכל. עד שהיה ישראל במצרים, והיו עדיין קודם מתן תורה, היה כל עבודתם את השם יתברך דרך השכל, ככל הגויים. ובחודש ניסן, שאז נגלו גאולת הנפש, יחד עם גאולת הגוף, החלו לעלות במעלות התורה, ויצאו אז מעבודת השכל לבדו, לא הארת התורה. בהתחלה היה שכל לבדו בלי הארת התורה, עכשיו יש לנו שכל עם עבודת, עם הארת התורה. על כן ציווה הקדוש ברוך הוא, שאצל מה שנמנע לחמה במניין השנים, כיוון שעל כל פנים היא מושלת, וצריכים לעבוד את השם מדבר בפעולותינו, והפעולות הן מדברים גשמיים הנפעלים מכוח החמה אשר הטביע השם. אבל נמנה גם כן, גם כן, ללבנה, להודות שאנחנו צריכים לעבודתנו את היתרון של החמה. הבנתם? שום דבר. חמה! זה טבע. השמש, איזה טבע חזק ואדיר. כן, אומרים בתפילות על השמש, בגבורתה יוצאת וזה. מדויק לפלי, שנת החמה וכו'. הירח, כבר דיברנו. השמש, סדר העולם. הטבע. הגויים עובדים לשמש. לכן, אנחנו מתפללים ותיקים. ברגע שמש זורחת, וכל מלכים מזרח ומערב משתחווים לשמש, אנחנו מפנים גב לשמש, עושים לשמש יחד, ומתחילים ברוך את השם, אלוקי אברהם, אלוקי יצחק, אלוקי יעקב. אנחנו לא נגד השמש, אבל אנחנו מעל השמש. מה היתרון לאדם אשר יעמוד תחת השמש? אבל מעל השמש. השכל הוא שייך לחוקי הטבע. הגיוני, לא הגיוני, כן, אפשר לברר. אי אפשר לברר עד אין סוף, אבל סך הכל, שכל, דבר חזק, ברור, אפשרי. אנחנו יודעים שרוב העולם הם לא כל כך שכליים. נפל להם השכל בגרביים, יודעים. מה שנקרא מנוסת התבונה. איבדו את השכל. עד היום הזה, לא כולם. אמונות תפילות, וקשקושים. מתי דיברנו על זה? ליל שבת. זתטיקה. כל כך הרבה אמונות תפילות. כשהתחיל הקורונה, פרסמו פייק ניוז. חומץ מרפא קורונה. כי חומץ יש לו חומציות טבעית, ולכן הוא ימנע זיהום בריאות. וזה התפשט במיליונים. שטויות, מה זה קשור לזה? לא, אבל אתה מבין, החומץ הוא חמוץ, כי אני יודע, אני יודע. הוא גם חמץ, הוא לא חמץ. בסדר, מה זה? אמונות תפילות, וזה היה התפשט במיליונים מיליונים. סך הכל, היו תרופות דמה לזה ברשת 1500. שטויות. לא יאמן. שטויות. סיפרתי לכם. ביום השנה של המהפכה הרוסית, מסבירן רוסי שבא לסין, לא? הוא בא לסין, נתן הרצאה על המהפכה הרוסית, ברוסית, אף אחד לא הבין כלום. חצי שעה דיבר, מתרגם, צ'ינג, זה הכל? כן, סין זה, סינית זה שפה מאוד תמציתית, ושכחתי, כלומר צ'ינג, כולם מחאו כפיים וצעקו יישר כוח. זאת אומרת, תרגום טוב, צ'ינג, טוב. טוב, היה לו כבר אומץ, דיבר עוד חצי שעה. אנא לתרגם. צ'אנג. ואז,
כבר קפצו משמחה, זרקו כובעים באוויר וזה. הוא רצה לדבר רק שעה, אבל אור ההצלחה, סיב עוד חצי שעה. תרגם, שונג. ואז אנשים השתוללו, נפלו על הרצפה והתגלגלו. נו, חזר עם אגו. פגש חבר שיודע סינית. מה זה צ'ינג? שטויות. צ'אנג, עוד שטויות. צ'ונג, סוף השטויות. נכון, שטויות. בקיצור, כל כך הרבה צ'ינג וצ'אנג, אבל צ'ונג עוד לא הגענו. וסוף השטויות. אבל בעלו, לא נבזלזל. בכל זאת יש שכל, והוא חזק, ואנחנו עם עם שכל, ברוך השם. אז במצרים עבדנו על פי השמש, שנת שמש, הגויים שנת שמש, המוסלמים שנת ירח. אנחנו שמש ירח, מורכב, סוד העיבור. המוסלמים חג רק ירח. יוצא שהחגים דיגינג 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 מטיילים בשנה. פעם הרמדאן הוא בחורף, צמים מעט, פעם הוא בקיץ, צמים הרבה. מה זה פה? מה זה מטייל בשנה? זה הרצון של אללה. אני שכחתי, הרצון של אללה, שזה יטייל בשנה. אבל אנחנו גם שמש וגם ירח. העיקר הירח. שמש זה גל רק בשביל עיבור שנה. מחוץ לזה, אנחנו לא משתמשים בשנת ירח, שמש. הלבנה. אנחנו לא צריכים את השמש, את השכל. יש שכל מעולה, אבל אנחנו לא צריכים. יהודי פשוט, אין הרבה שכל, מקיים תורה ומצוות, בשלמות עצומה. אם כן, ראש חודשים, ראשון, ראשון זה הסידור, למדנו, אבל בשביל בו יתרון, ראש יקרא לשם היתרון. מניין החמה ראוי מצד הסידור, נכון, מכל מה שיש בטבע הוא ראשון, הוא יותר טוב מכוכב מאדים ומהירח וכולם, הוא ראשון, כל הכבוד. לא מדבר גלקסיות אחרות, לא מדבר מערכת השמש אחרות. אצלנו השמש. ומניין הלבנה מצד הסידור אינו ראוי להיות ראש, רק להורות נתן על עבודתנו, שלא יתה אותנו שום מטה ואיננו צריכים זולת מה שנתברר לנו דרך השם בתורתנו הקדושה בשעת מתן תורה. אני לא צריך שכל, אני לא צריך פילוסופיה, אני לא צריך כלום. אם יש לך כך, אבל אני לא צריך. יש לי תורה. ולכן החודש הזה ראש חודשים. מחודשי מניין הלבנה יהיה חשוב. הבנו. מקום שלישי, שמועות הראייה, פרשת לך לך. כולם מכירים את הרש"י הראשון. התורה הייתה צריכה להתחיל בחודש הזה לכם, ראש חודשים, שהוא מצווה ראשונה של תורה. תוספות, בעלי התוספות על התורה. ברית מילה, גידה נשה, קושיות התוספות. תירוץ, מי להגיד אנשי? יחיד, קידוש החודש, כללי. התורה זה כללי, ספר שמות זה כללי, הפרטי הוא הקדמה לכללי, אבל העיקר זה הכללי, כלל ישראל, סגולה ישראלית, ראש חודשים. אחרון חביב. שמועות הראייה, בוא, בוא.
עוד יש להוסיף שבמצוות קידוש החודש ישנו שיתוף של שלושת החלקים שבאדם, החוש, השכל ורוח הקודש. חוש, אני רואה, אני נוגע, אני מריח, אני טועם, אני נוגע וכן. זה חמשת החושים. יש עוד הרבה חושים. אי אפשר להתכחש לחושים. איך אומר הפוסקים? אי אפשר להכחיש את המוחש. אי אפשר להכחיש את העובדות. אפשר להתפלל ערבית? כן, זה כבר לילה. הרב, זה עוד לא לילה. אני אומר לך, זה לילה. הנה, חלון, שמש. אה, טוב. רגע, שמש, אתה חולק על הרב שלי? על הרב שלי. אי אפשר להכחיש את המוחש. חז"ל אומרים, זה דוגמה לירח, כמו אישה, שהיא אומרת, אני לא... לא כלום. אני לא ברעיון. הוא קרסה בין שיניה. אפשר להכחיש את המציאות. זה הסיפור. אישה הגונה בלבית המקדין. טוב, הדיינים, דנים, מסכנה, מוכיחים מהתוספות שהבעל מת. את יכולה ל... נכנס הבעל. מה שנקרא, בא הרוג ברגליו. רגע, אתה חולק על הרבנים? הוא לא חולק, מה רוצים ממנו? לא, הוא חי. אמרו, אם כן, יהיה קושיה לתוספות. אמרו, מקושיה לתוספות לא מתים. אז לא הבנו את התוספות. אבל אפשר להרוג בן אדם? אפשר להכחיש את המציאות? אז יש, החוש, רואים, חוש. החוש, זה ראיית הירח על ידי העדים. העדים ראו את הירח, ראו. זוכרים מילת הקוד? שיראו את הירח, והעבירו, העבירו, העבירו. דוד מלך ישראל חי וקיים. איפה הפסוק הזה? איפה הפסוק דוד מלך ישראל וקיים? אין פסוק, לכן לא ידעת. זה גמרא, ראש השנה קפה. מה זה קשור? הרומאים אסרו לקדש על פי הירח. ואז היינו מקדשים, ושולחים שליחים בסתר, ומוסרים מילת קוד, דוד ישראל קיים. למה דווקא זה? הגויים, שולטים עלינו, מציקים לנו, אל תדאג, יבוא יום, מלחמת עצמאות, ונהיה עצמאים, דוד מלך ישראל חי וקיים. כל עוד, מה זה עתיד? בית השכל הוא הבירור שדיינים בחקירתם בבית הדין לפני החמה או אחר החמה וכי יוצא בו, זה נקרא חוכמת העיבור. כלומר, הירח הוא לא בא בהפתעה. חכמים עושים חשבונות מדויקים ויודעים, זה הזמן של הירח. אבל יכול להיות שכן רואים אותו, לא רואים אותו. עננים, כן, לא, לא יודע. אז הם חוק שוק, אבל אולי הוא משקר? לא, שואלים אותה הרבה שאלות. הירח ראית לפני החמה, אחרי החמה. כלומר, יש בירורים בשכל. היום זה ראש חודש, על פי החשבון. באו עדים? ראש חודש. לא באו עדים? לא מחרת. יומיים. לכן יש לפעמים יום, לפעמים יומיים. אם באו עדים יום ראשון, לא, אז משתמשים בשכל. חשבון. דמות צורות לבנות היו לו לרבן גמליאל בעלייתו, והיה שואל את העדים, כזה ראית או כזה ראית? משנה, ראש השנה. דבר השלישי, אבל יש עוד מושג. הנקרא סוד העיבור, חוכמת העיבור, סוד העיבור. ופירושו, בבחירת רבי אליעזר, בת קול, שמשתתפת עם אחת בית הדין, והיא רוח הקודש. רוח הקודש עוזר. בת קול זה לא קול
שפתאום שומעים מן השמיים, לא, לא, קול, בת קול. אני מדבר אליך. אתה שומע מה שאני מדבר? ודאי שלא. אוזן, עצב, מוח, המוח שומע. אפילו לא האוזן, המוח שומע. בת קול. בת קול. זה בת קול במוח בלי קול. זה רוח הקודש. אם כן, חוש, יותר גבוה שכל, יותר גבוה רוח הקודש. והרי שמצווה זו מהווה בית אב, דוגמה לכל, לכל חלקי התורה. לכן היה ראוי להתחיל התורה דווקא ממצווה זו. כל דבר, כל החלטה, בחוש, לראות את המציאות, בשכל, וברוח הקודש. יש אנשים מחלוקת. לעלות לארץ, לא לעלות לארץ. לא, ידוע. שיטות לכאן, שיטות לכאן. לא, ידוע. אומר הרב ציודה, בשם הרב קוק, רוכבי שלושה באלול. מחלוקת טובה, אבל עכשיו מיותר. חוש. אתה לא רואה בחוש מה קורה במדינת ישראל? ואתה לא רואה בחוש מה קרה בגלות? שואה? עכשיו התבוללות? נורא ואיומה? ואתה רואה בחוש, נו, נו, מה? צריך להביא לך הוכחות? מפסוקים? יש לנו בשכל. ודאי. יש לנו גם ברוח הקודש של האומה. אבל תראה קודם בחוש. הרב סולוביצ'יק. חמש דרשות. דרשות ארוכות, שעות, שעות. היה יושב ראש המזרחי. כשהוא הגיע לאמריקה, הוא היה אגודה. חי מבריסק אגודה. כל בית בריסק אגודה. אמר, לילות, לילות. התלבטתי ולא ישנתי עד שהחלטתי. מזרח. איך הוא החליט? נגד סבו וזה, אביו. לא קשה. צווי דינים, שני דינים. הוא לפני השואה, אני אחרי השואה. אם היה לפני השואה, אם הייתי לפני השואה, הייתי אומר כמוך. ואם הוא היה אחרי השואה, היה אומר כמה. טעו! זה לא נכון. נשאר שם. זה לא נכון. החוש. עובדות. ויש השכל. יותר גבוה. רוח הקודש. טוב. יש עוד הרבה. אבל ענייננו. מספיק. חודש טוב. מתי ראש חודש? ישני היה ראש חודש. תזכורת, כן? כף ישבת, אני לא פה. בר מצווה. אמרתי, לא נפסיד שיעור, השיעור יהיה בצהריים. אין איסור לתת שיעור בצהריים. אז מה יהיה פה בערב? תבקשו מאיזה רב גדול, גדול באמת, לא כמוני, שייתן שיעור. אולי הרב אוריאל, שממילא הוא פה, אולי הרב צוברי, אולי הרב...